לחכות. הסליחה, כתבה ריקי זקן. הסליחה היא מיוחדת, לכולם תמיד עוזרת, מקרבת ומפייסת. סליחה יוצאת ובאה אל תוך לב. סליחה מכל הלב, סליחה כי אני אוהב, אני רוצה להתקרב. הסליחה היא חשובה, לכולם תמיד טובה. סליחה היא התשובה, סופה של מריבה. הסליחה היא פתרון לכל כעס ומדון. הסליחה היא מיוחדת, לכולם תמיד עוזרת, מקרבת ומפייסת.